היי, צביקה מסייף קפיטל. בווידאו הזה אנחנו נעמוד על סיבות שגרמו לנו לא לקנות נכס שעל פניו, לפחות בהתחלה, נראה מאוד מאוד אטרקטיבי. אנחנו נמצאים במטרופולין אטלנטה. הנכס שמאחורינו עדיין בבנייה הוא נכס של VA, Veteran Affairs, שהוא אחת מהרשויות של GSA. GSA מנהלת את כל ה-Federal Leases שהממשלת ארצות הברית סוחרת. אגב, הממשלה סוחרת מעל 8,000 נכסים ברחבי ארצות הברית. המרפאה הזו שמוקמת מאחוריי, היא מוקמת למשהו, זה משהו שהוא קצת דומה לנכי צהל בישראל. ועל פניו הנכס הזה נראה מאוד מאוד אטרקטיבי. הוא שוכן על, ממש על צומת ראשי, עם תנועת מכוניות טובה, יש לו שטח גדול, ויש לו חוזה חדש, חתום על ידי ממשלת ארצות הברית, לטווח של 10 שנים. שני דברים גרמו לנו לפסוח על הנכס הזה ולא לרצות לרכוש אותו. האחד, זה משהו מאוד טכני. אנחנו הסתכלנו לעומק בחוזה הסחירות, ולמעשה החוזה הוא אכן ל10 שנים, אבל עם אפשרות יציאה לאחר 5 שנים. אפקטיבית, הממשלה יכולה לצאת לאחר 5 שנים ולא 10. לרוב הקרנות זה מספיק טוב, לסייף קפיטל זה לא מספיק טוב. זה דבר אחד. דבר שני, גם אם הייתה נטייה כלשהי כן לקחת את הנכס הזה למרות האפשרות יציאה ל5 שנים, רוצים להבין מה הפרובביליטי, מה הסבירות שאכן הממשלה תצא ולא תישאר לכל ה10 שנים. אגב, ממשלה בדרך כלל, ממשלת ארצות הברית שחותמת ליסים, ההסתכלות היא ל-30 שנה קדימה. כמעט 97% מהמקרים בנכסים שנבנים לפי הספציפיקציה של ממשלת ארצות הברית, אכן הממשלה נשארת 30 שנה. אז למה חששנו פה כל כך? לא רק בגלל ה5 שנים של אופציית היציאה לאחר 5 שנים, אלא בגלל עוד עבודה מודיעינית שעשינו, וניסינו להבין מה הפייפליין של הנכסים של VA, של ה-Veteran Affairs, של הרשות הזו, קדימה באזור. הבנו שהולך להיות מוקם נכס של מאוד משמעותי, של 80,000 סקוואר פוט, ויכול להיות שזו הסיבה גם ש-VA נתן לעצמו אפשרות יציאה פה לאחר 5 שנים. כל הגורמים האלו יחד, למרות האטרקטיביות של הלוקיישן והקרבה לצומת, האופי של הנכס עצמו הוא נכס חדש שנבנה לפי ספציפיקציה שלהם, כל הנתונים לכאורה חיוביים, אבל צירוף של 5 שנים בלבד והתוכניות להקים מרכז הרבה יותר, מרכז רפואי הרבה יותר גדול, יהודי, לאותה אוכלוסייה, מנעו מסייף קפיטל למעשה לרכוש את הנכס הזה מתוך שיקולי ניהול סיכון. הסבירות שהכל יהיה בסדר היא מאוד מאוד גבוהה. אנחנו לא במשחק של בואו נקווה שהכל יהיה בסדר. סייף קפיטל נקראת סייף קפיטל בגלל סיבה מסוימת. ואנחנו, אחד מהאתגרים הוא באמת למצוא נכסים שעונים על כל ההיבטים של ניהול הסיכונים בעת הרכישה, ואפשר להיות שקטים איתם לתקופה מאוד ארוכה קדימה. אני מקווה שהווידאו הזה תרם ועזר, נשמח אם תשתפו, ואם יש שאלה אפשר לכתוב או מתחת לסרטון או אליי לאימייל, ואני אשתדל לחזור תוך יומיים לכל היותר.